טלי חדד, שלום לך. טלי, את תושבת נתיבות? אופקים. אופקים, סליחה, אופקים, שכנים. אופקים. כן, שכנים. ואיתך אנחנו רוצים לדבר על גבורתן של נשים. אנחנו רגע לפני חנוכה. אני רוצה שתקחי אותנו רגע אל השבעה באוקטובר. איפה את בבוקר הזה? אני בבית, ביחד עם איתמר, הבן שלי, ושתי בנותיי ובת זוגתו. ואנחנו שומעים את האזעקה, יורדים לממ"ד. אחר כך שומעים הליקופטר, שזה בסוף היה משהו אחר, רחפנים, ואחר כך שומעים צרור יריות, ואיתמר מזהה שזה יריות מנשקים צבאיים, והוא מחליט לקחת את הנשק שלו ולצאת לאירוע, והוא יוצא כשאני מברכת אותו בברכת הדרך, תעשה ותצליח, ופשוט אני לוקחת את עצמי ורודפת אחריו עם נעלי ספורט ופיג'אמה. מה זה אומר רודפת אחריו? פשוט רודפת אחריו, הוא על הכביש הראשי ואני במשעול. איפה הוא רץ, אני אחריו, למרות שאיבדתי כבר איפה הוא נמצא, כי הוא הצטרף לשני אזרחים גיבורים שנהרגו. ואני במשעול לצידו מחפשת איפה הוא מגיע, ואני שומעת את הקרב שלו, ואני גם רואה מחבלים ביחד עם הבת שלי. את רצה אחרי הבן שלך ורואה מחבלים. כן, בגן השעשועים, שבעה מחבלים שיורים לכל עבר, בהולכי רגל ובאנשים שיוצאים להתפלל. ואז אנחנו כבר מבינים שאנחנו באמת באירוע קשה. אני שולחת את הבת, עוד לפני שהיא הולכת, אני כבר שומעת את הקרב, ואני אומרת לה, מיטב, זה הקרב של איתמר, כי איתמר יצא עם נשק צבאי, ועדיין הצבא, המשטרה לא הגיעו. זה היה בשעות הבוקר המוקדמות, 6:40 לערך. אבל תתעכבי איתי רגע, טלי, על האינסטינקט האימהי הזה, שבכל זאת, הילד גדול, הילד יש לו נשק, יוצא להילחם במחבלים, בוגר סיירת, ואימא בכל זאת מצליחה, מחליטה לרדוף אחריו, לראות מה קורה איתו, שהוא בסדר? כן. גם סיירת, היא הגנרלית. גם סיירת. אני שירתתי גם בצבא, כן, בחיל האוויר. כן, תראה, זה בבית שלנו, הרגשתי מאוד בנוח שגם אני יכולה לעשות את זה. לא הייתי רודפת אחריו עם מדים ועם מפקדים, אבל הרגשתי... כן, אבל את לא מוגנת ואת מודעת למצב, את יודעת שיש מחבלים בחוץ. כשכבר הייתי בחוץ, כבר הבנתי שאנחנו במתקפה, וזה לא איזה בודד או אחד או שתיים שהגיע לאירוע נקודתי. זה ממש כבר היה משהו גדול, אבל אני לרגע לא חזרתי אחורה, וחשבתי שאני צריכה להיות פה. הרגשתי את הצורך להיות אחרי הבן שלי. אגב, אני הבטחתי לו את זה פעם על שולחן שבת, שאם תיכנס לג'נין, כי סיירת נח"ל נכנסת לג'נין, אני, אם יקרה לך משהו, נכנסת. זו הייתה הבטחה בשולחן שבת, וזה פגש אותנו בשכונה. טלי, לא עושים יותר אמהות כמוך, את יודעת, אין דברים כאלה. תגידי, מתי מגיע השלב שבו את מוצאת את עצמך מפנה פצועים? ברגע שאני מבינה שאני ממש בתוך קרב, ויש יריות, ויש הרוגים, ויש פצועים, ואני כבר מבינה את המצב, אני פשוט רואה שאמבולנס לא נכנס. ואני פשוט מחליטה החלטה אישית, ומודיעה לאחד מהבחורים שם, שאני גרה קרוב, אני מביאה את הרכב, ואני מפנה פצועים, כאילו תתחילו להוציא את הפצועים מהבתים, כי אני יודעת שהפצועים, הבנתי, הם בבתים שומרים עליהם. וכשאני מגיעה באמת, הפצוע הראשון זה איתמר, הבן שלי, הוא הפצוע הראשון, ואני לא מתרגשת. ואת מצליחה להחזיק את עצמך? את לא מתרגשת, את אומרת. ואני מסתכלת עליו, הוא מסתכל, אמא, מה את עושה פה? אמרתי לו, איתמר, באתי לקחת אותך, לפנות אותך, והכניסו עוד פצועים, ואנחנו טסים למד"א. הייתה בדרך קצת התלבטות עם לבית חולים, החלטתי למד"א, שם פינו אותו באמבולנס, ואמרתי לו שאני לא מתפנה איתו, יש עוד פצועים, והוא ילד כל כך אינטליגנט וכל כך רגיש וכל כך אחראי, שהוא עשה לי עם הראש ממש ברגע שהוא כבר התחיל לאבד את זה, עם הראש להיות הסכמה, תעשי את זה, כי אנחנו שותף. איך אפשר להתווכח עם אמא גיבורה כזאת? טלי, אני רוצה לומר שיש אירוע חגיגי שיערך לכבוד נר ראשון של חנוכה, בסימן גבורת נשים בישראל. נכון. זה יערך ביום חמישי הקרוב, באופקים. ביוזרת... ואת תהיי שם, כי את חלק מגבורת הנשים במקרה הזה.
כן, וזה, קודם כל תודה רבה לעיר שלי, אופקים, ביוזמת אליזה דנינו, יש את ראש העיר שלנו, מר איציק דנינו, בשיתוף פעולה עם נשות העוטף ונשות ראשי ערים, שהם... וזה רק סיפור גבורה אחד, כי יש כל כך הרבה סיפורי גבורה של נשים במלחמה הזו, ראינו גם את הטנקיסטיות וגם את האימהות, אנחנו שומעים את האימהות האלה, השוטרות כמובן. יש לו מתאמר. וזה פשוט מדהים. אני רוצה להודות לך מאוד שבאת אלינו, טלי. תודה. תודה רבה. איתמר, אני רוצה להגיד לעם ישראל, הוא הזכיר. כן, בבקשה. איתמר, הוא ביום חמישי, בעזרת השם, יוצא לשיקום יום. תודה רבה לאיכילוב, עשתה עבודה נהדרת, אין בה אשפוז שלו. תודה רבה לסורוקה בניתוח שלו, שהיה מוצלח מאוד. ובכלל, תודה רבה לכל עם ישראל, באהבה שלהם ולעטוף, החיבוק הגדול. טלי חדד, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה רבה.